יהושע רוזין, מה הסיכויים או מה קורה של מוביל ג'ירג'י ורזה? אין כוחה, הוא במשחק מאורגן, משחק בטוח. טל ברודי, מספר 6. מונפים אל על, צהוב כחול וכחול לבן. זאת הייתה תשובת האוהדים הישראלים לאיטלקים. כדור פתיחה. ממתין עוד להוראת המזכירות. וזה החל. כדור אל פורטרייט. אל ברקוביץ', כדור של מכבי תל אביב מן הצד. ברקוביץ' לארואסטי, שמירה אישית של האיטלקים. ארואסטי פורץ פנימה ועבירה נגד ארואסטי. לא, נגד מייסטר. עבירה, שלושה שחקנים הרימו שם ידיים. מייסטר הרים ראשון את היד. כדור של מכבי סילבר מתרומם, זריקה ראשונה במשחק, הכדור בפנים. 2-0 למכבי תל אביב. גם מכבי תל אביב שומרת אישית, לוחצת מעבר לתחום מחצית המגרש. ברקוביץ' מול יליני, הרואסטי על אוסטולה. מי שומר את מורס? אין ספק, לו סילבר. פופ מורס. והכדור נחטף על ידי סילבר כמעט. מנגין. כדור החוזר של סילבר. ג'ים בורטרייט. ג'ים בורטרייט. כמה טוב לראות אותו מתחיל את המשחק בזריקה הראשונה בפנים. אוסטולה, מורס, יליני, מייסטר, הכדור אל מנגין, אוסטולה. ועכשיו עבירה של אולסי פרי. מתחת לסל, השופטים לחדו את אולסי פרי, מבצע עבירה, עבירה ראשונה לפרי. מנגין. מייסטר, מנגין, הכתיב, הכדור החוזר שוב של מכבי תל אביב, הרואסטי אל בורטרייט. ועכשיו האיטלקים, אוסטולה, פופורס, הכתיב את הזריקה הראשונה, אבל מנגין קלט את הכדור החוזר. יליני בחוץ. בורטרייט חזרה לארואסטי. סילבר. עבירה. שלוש שניות. אין עבירה. אולסי פרי או בורטרייט שהוא בתחום שלוש השניות, הכדור חוזר אל מוביל ג'ירג'י. יליני למנגין. מנגין מתחת לסל. שתי נקודות ועבירה של ארואסטי. שבע עשרה דקות 42 שניות לסיום המחצית, רק תחילת הדרך. 4-3 למכבי תל אביב. אני חושב שההתחלה של מכבי הייתה טובה,
בכל אופן האיטלקים חוששים יותר כעת, הם כבר לא בטוחים. עצם העובדה שכבר מכבי תל אביב התחילה עם שתי נקודות, זה יהיה משחק שקול אם מכבי יעמדו בקצב הזה. כדור של האיטלקים מן הצד, מכבי תל אביב בינתיים מצליחה להסתדר בהגנה עם האיטלקים. יליני, בוב מורס, החטאה שנייה של מורס, עוד סיפר אל הכדור החוזר אל ברקוביץ', אל בורטרייט, ושריקה לצעדים. השופט ההולנדי שרק צעדים של בורטרייט. אני לא חושב שהיו צעדים, אבל צריך לחכות לזה, לא צריך להיבהל. אוסטולה, שימו לב לשמירה של מכבי תל אביב, הם מניחים לאוסטולה להתנועע קצת בחופשיות, כי הם יודעים שהוא שחקן לא מסוכן מתחת הסל. ובכן, מכבי תל אביב שומרת אישית, השמירה טובה בינתיים. האיטלקים מנסים לשחק בעיקר על כליה של מורס או אחד הקלעים, והם לא מצליחים, הם מחפשים, הם מספקים כל הזמן משחק מבוקר, הכליות לא חופשיות אצלהם. ועוד החטאה עכשיו, הכדור של מכבי תל אביב אל בורטרייט. חזרה אל בורטרייט, ולא. מסירה לא טובה של סילבר. יותר מדי מסוכנת. משחק עצבני מאוד של שתי הקבוצות, התוצאה הנמוכה מעידה על כך. יליני מתרומם עכשיו, וגם הוא בחוץ, והכדור החוזר של הרואסטי. מסירה טובה לברקוביץ' מול מנגין, ברקוביץ' מתרומם בחוץ. כדור של האיטלקים. שתי הקבוצות עצבניות, וזה מורגש במגרש. מכבי מנסים יותר מדי משחק חופשי, האיטלקים יותר משחק מאורגן. מנגין עכשיו חופשי, ושתי נקודות נוספות של מנגין. הוא קלע את כל חמש הנקודות. והכדור של בורטרייט, ולא נעשתה עבירה, השופטים על כל פנים לא שרקו. מייסטר, והוא איבד את הכדור לבורטרייט. הרואסטי צריך יותר להתרכז בתכנון. ג'ים בורטרייט ושוב בחוץ, ואין שחקני מכבי תל אביב על הכדור החוזר, והכדור של מכבי. חלפו חמש דקות, תוצאה נמוכה מאוד. בורטרייט, שתי נקודות ומכבי תל אביב ויתרון, יתרון של נקודה. יליני למנגין, מייסטר מנסה אל מנגין, והכדור החוזר של בורטרייט. ברקוביץ' לא טוב, סילבר הצליח לחטוף את הכדור הזה. חזרה אל הרואסטי ובנחת. סילבר, יפה, הוא השתחרר, זה צריך להיות בפנים. עבירה של מייסטר. שימו לב לרנדי מייסטר. התרגיל הזה נקרא דלת אחורית, בדרך כלל מכבי עושים את זה עם מיקי, הפעם הם עשו את זה עם סילבר, והתרגיל היוצא מהכלל, סילבר נכנס, ורק בשני האחרונה מייסטר עשה לו את כליית הבאול. עבירה. סילבר דייק בזריקת העונשין הראשונה. ועכשיו שלוש נקודות יתרון למכבי תל אביב. 14 דקות ו-10 שניות למחצית. מוס, יליני, מייסטר,
והכדור עובר למכבי תל אביב. זה היה, הם שרקו פאול על מייסטר, נדמה לי. זו הייתה חסימה לא חוקית, ולכן הם שרקו לפאול למייסטר. כדור של מכבי תל אביב, 14 דקות. 3 נקודות יתרון למכבי, הכדור אל אולסי פרי, אל סילבר. ועכשיו, צעדים, שורק טרנר. יליני. סילבר מצר מאוד את צעדיו של בוב מורס. עכשיו מורס קיבל את הכדור והקליעה הראשונה של מורס. הרועסתי. בוטרייט מחפש את אולסי פרי ועבירה של יליני. עבירה ראשונה של יליני. וקשה לאולסי פרי שם מול הענקים החזקים של מוביל ג'ירג'י. אבל מקו העונשין הוא מדייק. עשר שבע אחרי שש דקות וחצי. תוצאה נמוכה, אבל מה חשובה התוצאה? אוסטולה ליליני. והאיטלקים מאבדים את הראש. כן, הם משחקים עצבנים, הפתיחה עם מה אותם, למרות שהיו בסך הכל שני סלים, הם רואים, בכל אופן לא רואים שהם יכולים לעשות מה שהם רוצים. בינתיים הם מנסים לשחק על מורס, על מורס סגור טוב, ואחרים לא יכולים לעשות את המשחק חופשי. שתי נקודות של ג'ים בורדרייט, 12-7 למכבי תל אביב. יליני. אחתי בעבירה, עבירה של הרועסתי. פסק זמן של המאמן האיטלקי גמבה. יושע, מה צריך גמבה לעשות למרות שאנחנו לא רוצים לייעץ לו? כן, אני מרגיש שיליני עייף, גם מניגין עייף, הם משחקים בצורה עייפה מאוד. ייתכן שזה אולי קצת לא מראה נכון, אולי זה משחק שלהם בנוי כך, אבל הרושם שלי שהם עייפים, הם לא משחקים משחק חופשי. ולכן אני חושב, כפי שאמרתי בתחילה, מכבי חייבים להמשיך ולצלוף, יש להם קלעים יותר טובים, הם לא יוכלו לסגור. היחידי שאני חושב שהוא יהיה חופשי אצל האיטלקים זה רק מורס, השאר לא כל כך בטוחים במשחק. וזה הקהל הנפלא של מכבי תל אביב. כדור מן הצד של ורזה אל מנגין. יליני נשמר על ידי מיקי ברקוביץ'. אוסטולה. מורס, מנגין. והכדור של אולסי פרי, אל הרועסתי, אל ברקוביץ', אל בורטרייט. שתי נקודות נוספות של ג'ים בורטרייט, 8 נקודות הוא קלע עד עכשיו. 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 12 דקות למחצית. אוסטולה. מייסטר. והחסימה מוצלחת. השופט ההולנדי פוסק שהחסימה לא מוצלחת וזה הוסל. אולסי פרי הדביק את הכדור לקרש ושתי הנקודות יחשבו. מכבי משחקים כשמוטי הרועסתי משחק שמירה אישית רפויה מאוד, הוא עוזב את אוסולה והוא עוזר כל הזמן במקום הכדור, והשמירה הזו מצליחה מאוד מאוד. דו סילבר ומייסטר על הכדור החוזר. בוטרייט הופל שם, השופטים לא הגיבו ומנגין ממהר. אולסי פרי חטף ממנו את הכדור. מיקי ברקוביץ', הוא מתרומם, יש
16-9. 6 נקודות יתרון. 11 דקות ו-19 שניות למחצית. יליני. יליני מחפש את הסל ועכשיו הוא מצא אותו. ג'וליו יליני ששיחק כל השנים במדי זימנטל מילאנו עבר לפני שנה להחליף את רגה במוביל ג'ירג'י. עכשיו ברקוביץ', שתי נקודות נוספות של מיקי ברקוביץ'. עשר 39 למחצית. מנגיל, כדור כמעט נחטף ממנו, ועכשיו אוסטולה חופשי פנוי בשתי נקודות ראשונות של אלדו אוסטולה. פורטרייט עכשיו פה בורס חופשי, סילבר עזב אותו לרגע, אבל בורס לא קלה. מכבי תל אביב רצה מהר מדי לפי דעתי. סילבר, שתי נקודות של סילבר, 20-13. אני חושב שהאיטלקית החליטו גם כן לרוץ, הם ראו שהם לא הצליחו בשיטה שלהם במשחק המבוקר, הם לא מצליחים, מכבי רצים יותר מהר, בינתיים הם יותר טוב וקולים יותר טוב מאשר זה. האיטלקית מבולבלים הרושם שלי. יש עוד הרבה זמן שאולסי עבר את הקו. אולסי פרי עבר את הקו, והחלפת שחקנים, איוון ביסון נכנס במקום רנדי מייסטר. איוון ביסון מספר 14, וזה שולחן ההנהלה היוגוסלבית, והגברת אורסולה פרנק מזכירת ההתנגדות הבינלאומית בכדורסל, ומכובדים אחרים הם לא מעניינים אותנו. בוב מורס, יליני, אוסטולה, מורס, כדור אל ביסון, מנגין, ועכשיו יליני מתרומם בחוץ, אולסי פרי חזק על הכדור החוזר אל האוסטי. יש מיקי ברקוביץ', 22-13 למכבי תל אביב, והמכבים נראים לי רגועים, הם נראים רגועים וזה טוב. מנגין, יליני, יליני מחליף, והכדור של מכבי תל אביב פוסק טרנר. ועכשיו 8 דקות 55 שניות למחצית, יתרון 9 למכבי תל אביב. ועכשיו השופט פוסק על עבירה של אף שחקן איטלקי לא רוצה להרים את היד. מנגין, עבירה ראשונה של דינו מנגין. כדור אל פורטרייט, ברקוביץ', פורטרייט, סילבר מתרומם, יש! הכדור פגע בחלק העליון של הלוח, אבל הכדור הזה היה צריך להיות בפנים, והוא בפנים. 24-13, 8 דקות ו-20 שניות למחצית. עכשיו מנגין מנסה מול אולסי פרי, עבירה של פרי, עבירה שנייה. כלומר אתה מסכים שהדרך שרלף קליין בחר בה לשמור, לעזוב קצת את אוסולה ולשמור יותר על היתר, הייתה דרך מוצלחת? נכון, הוא עושה נכון, כי אוסולה רק מרכז משחק, אבל לא קרה, כל הגנה של מכבי הרבה יותר מנגין מתרגז, אבל הוא יכול להתרגז רק על העובדה שהכדור לא נכנס לסל. הגביע הזה, ברגע הזה, קרוב יותר לתל אביב, גבירותיי ורבותיי, מאשר לברז זה. 8 דקות, 16 שניות למחצית. 24-13.
האיטלקים מתעצבנים, מחפשים כל מיני סיבות כדי לנוח מעט, מנגין בריקה שלישית וגם היא בחוץ, שלוש בריקות בחוץ של מנגין, והרועצי מזיז את הכדור קדימה. פרקוביץ' כדור בחוץ, אבל הכדור של מכבי תל אביב. אין ספק שהאיטלקים מבולבלים, ועכשיו רלף קליין נותן פסק זמן יהושע, למה? שהשיפוט עד עכשיו הוא בסדר וזה לא לרועץ לנו, והקבוצה שלנו והתרכיב הם הדיבנים בצורה בלתי רגילה. ואיזה עידוד יש למכבי תל אביב ברגעים האלה מהקהל שלה. שקט מוחלט במחנה האיטלקי. 8 דקות בדיוק למחצית. אוסי פרי הצליח להחזיר לסילבר. ברקוביץ' הרועצי וצעדים של הרועצי. האיטלקים ממהרים. אוסולה שנאטה נכנס למשחק. מנגין גם בחשב שאולי זנאטה יקלה, עכשיו מסירה לא טובה. אני חושב שצריך לתת להרועצי לנוח קצת, הוא ביצע שתי טעויות בתוך זמן קצר. ואוסולה עכשיו לביסון, 2 נקודות ראשונות של מוביג'יר ג'יברזה אחרי זמן רב. 9 נקודות יתרון למכבי תל אביב. שוב תרגיל ומיקי ברקוביץ' לא, עכשיו חור בהגנה של מכבי תל אביב, אבל זנת האיטים וברקוביץ' חטף את הכדור מזנתה. 2 נקודות הוא תיקן את עצמו מיקי ברקוביץ'. אוסולה ביטון בומור, והכדור הזה היה בפנים. הרועצי מבורדרייק סילבר, הכדור בחוץ, מנגין כתף אותו. עכשיו מכבי תל אביב נחלשה קצת. אוסולה והכדור של הרועצי. ברקוביץ' מחצית משחק מתוקנן, 5 דקות 36 שניות למחצית. אולסי פרי, הכדור נלקח ממנו לידי מנגין. הוא היה לו להקפיץ לפי הבנתי, אבל פוסקים עבירה לפרי. עבירה שלישית לאולסי פרי. אני חושב שמכבי תל אביב לעשות חפים חפים ולתת כוח קצת לאנשים, אבל השיטה שחבר הכנסת טובה שמישהו לקרוא תשעים ולעזור, כי האנשים לא משחקים טוב, ולכן אני חושב עכשיו ברקוביץ' ביצע עבירה שאינה מחויבת המציאות. ובוב מור עכשיו
גריפי. פורטרייט מתרומם, יש 28-19, שוב 9 נקודות יתרון למכבי תל אביב. אוסולה, זנתה, ביטון, וזנתה מרחוק בחוץ, אול סיפרי. גריפי לבוטרייט, ישיר לסילבר, עכשיו בוטרייט חופשי, יש! 12 נקודות של ג'ים בוטרייט עד עכשיו, שנותרו 4 דקות, 26 שניות למחצית, פיתון, מכבי תל אביב איתו ששה לפתע, ועכשיו בוט חופשי, וזה מה שקורה שהוא חופשי, 8 נקודות של בוב מור. אני חושב ש... בורס מתעורר, זה מסוכן עכשיו, מיקי ברקוביץ', סילבר מנסה עוד פעם, והכדור אל ברקוביץ', אל גריפין, אל בורטרייט, והכדור הזה היה בחוץ, לא נשרקה עבירה, ברקוביץ' יכול לבצע עבירה, טוב שלא ביצע, והכדור של האיטלקים. תחרר יותר ויותר. גריפין שגע עכשיו ביצת צעדים, ואריק מנקין ייכנס למשחק במקום, גם נלקח פסק זמן של האיטלקים, הם רואים כנראה שמכבי תל אביב נחלשה. החילוף שיעשה בשורות מכבי תל אביב, מנקין ייכנס, זה בטוח. השאלה, כנראה שסילבר יצא לנוח. הוא החזיק את מורס, יוצא מן הכלל 12 דקות. עכשיו 3 דקות הוא קצת הרפא מן הלחץ בשמירה על מורס, והתוצאה אתם רואים 8 נקודות רצופות של בוב מורס ו7 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 3 דקות ו17 שניות למחצית. כדור של אוסולה, מנגין, צעדים של מנגין לפי הבנתי, השופטים לא שרקו, עכשיו שרקו עבירה רביעית לאול סיפרי וסל. העבירה הרביעית של אול סיפרי, זה מצב לא טוב. שוקי שוורץ ייכנס להחליף אותו, אני חושב ששוקי שוורץ יהיה האיש שיוצמד אל בוב מור. 5 נקודות יתרון למכבי תל אביב, וזריקת עונשין של דינו מנגין. כן, התרגיל הזה שמנגין עושה לאולסי, הוא תרגיל מפשוט, הראש שלי, שגם בנתן הוראות לשחק שוקי, זה היה מסוכן, ברקוביץ', והשופט פוסק על עבירה של זנתה, עבירה הראשונה של זנתה, 2 דקות 55 שניות, 4 נקודות יתרון למכבי תל אביב. גריפין, בורטרייט איבד את הכדור, מכבי תל אביב צריכה את ההפסקה דפוף. והכדור של מכבי תל אביב, אוסולה עמד על קו מחצית המגרש, וזה אסור. הכדור אל מכבי תל אביב, דקות 37 שניות למחצית. בורטרייט, מנקין, גריפין,
ברקוביץ', והשופט פוסק סל. הסל נחשב וזריקת עונשין למיקי ברקוביץ'. כמה זה היה חשוב ברגע הזה. ושלוש, ומיקי ברקוביץ' שוב חטף את הכדור וזה בפנים. 35-26, בתוך שנייה אחת מיקי ברקוביץ' הקפיץ אותנו ליתרון שקשה יהיה לאבד אותו עד למחצית. עוד סולה עכשיו למור. שוקי שוורץ אמנם שומר על מור, מנגין חופשי, בעבירה של מנגין. מנגין יזרוק דקה אחת, 56 שניות. 9 נקודות יתרון למכבי תל אביב. אבל אפשר להכניס רק 5 שחקנים למגרש, ואני מניח שהאחרים מדגים את רלף ליין לא פחות. עכשיו מנגין דייק בשתי זריקות עונשין, 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב, והשעון רץ קדימה. ג'יפורט רייט נשמר על ידי מור, כדור של מכבי. גריפין, זריקה ראשונה במשחק, היא בחוץ, אבל מנקין היה שם, ואיך זה יצא החוץ לכדור הזה, אני לא מצליח להבין. הכדור של האיטלקים, איך הכדור של מנקין יצא מתוך הסל. דקה 36 למחצית, 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב. מנגין, מנגין שומר על מנגין. סולה, ועכשיו משחק חופשי של איטלקין בביטון בקליאת המשך. איוון ביטון הצליח להשחיל את הכדור פנימה. 5 נקודות יתרון למכבי, דקה ו8 שניות. שבר לברקוביץ', עבירה של עוד סולה. מתחת לסל. רלף ליין מצא עוד איזושהי נקודה חלשה אצל האיטלקים בתרגיל הזה, שברקוביץ' משחק מתחת לסל. הוא מנצל את העובדה, הוא נמוך יחסית, 1.92 מטר, אבל הוא חזק מאוד, בעל ניטור חזק, בעל כוח פיזי רב, ובינתיים זה עובד. עוד זריקת עונשין אחת לביקי. 37-30, 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב. 59 שניות למחצית. מנגין, ועבירה של שוואר. בחוץ ובורטרייט על הכדור החוזר. 44 שניות, ברקוביץ' מנצה ומסירה לא טובה של ברקוביץ'. נגיד יליני ובורטרייט על הכדור של מכבי תל אביב. 30 שניות, 29 שניות למחצית, 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב. לברקוביץ',
הגופייה של מיקי ברקוביץ' רטובה מזהה. ושתי נקודות של שוקי שוורץ. שוקי שוורץ מעלה את מכבי תל אביב ליתרון של 9 נקודות, 4 שניות לסיום. 3, 1, זהו זה, מחצית. 9 נקודות יתרון למכבי תל אביב. ייקחו את הגביה או לא ייקחו את הגביה, נשיקות ומחוואות מגיעות להם כבר עכשיו. תחקו יוצא מן הכלל, יושע, יש לנו 30 שניות. כן, מכבי תל אביב יכולה לעשות את זה, אם יהיה לה כוח להחזיק מעמד. האיטלקים נמצאים בהתגרות, כל חוד, והם מספקים בעצבנות, ולכן מכבי תל אביב תוכל לעמוד נגד האיטלקים. ושוקי שוורץ, כך הוא עשה את זה, 39-30 בחזרה לירושלים, ונוחו גם אתם בבית קצת. מיקי עם גופייה רצועה, השאלה אם נותר בו עוד כוח. מכבי תל אביב, שוורץ 2. איך אתה מעריך את הסיכויים כעת? כן, השחקנים שלנו הם עייפים, אבל אני חושב שאם הם ימשיכו עם אותה תנופה כפי שהתחילו, והם צריכים לעשות זאת, אני חושב שאנחנו ניקח את הגביע. לא מכיוון שרק אנחנו יותר טובים מהאיטלקים, האיטלקים היום ממש גרועים, חוץ מאשר מנגין ומורס, השאר לא עושים עבודה טובה, וזה בשבילנו יתרון עצום. לכן כדאי שאנחנו נצל את זאת, ואנחנו נמשיך בתופעה תקף בהתחלת המשחק. אני מקווה שרלף יודע את זאת וייתן את הרעות לשחקנים. תלו נקודות לאמו בלג'ירג'י, אליני 2 נקודות, פורס 10, אוסולה 2, מנגין 10, מייסטר 2 וביסון 4 נקודות. למכבי תל אביב, שוורץ 2, עוד סיפרי 2, ברקוביץ' 13 נקודות, סילבר 7 ופוסרייט 14 נקודות. והכל ערוך ומוכן לפתיחת המחצית השנייה. 20 הדקות האחרונות של מכבי תל אביב השנה בגביע אירופה. והמשחק אולי לא משחק כדורסל מלהיב, אולי לא משחק כדורסל יפה, אבל רבותיי, זהו גמר גביע אירופה. בגמר מותר לשחק לא טוב, צריך לנצח. מכבי תל אביב משחקת טוב יותר ממוביל ג'ירג'י ורזה, לפחות ב-20 הדקות של המחצית הראשונה. השאלה שנותרה ללא מענה, מי יניף את גביע אירופה בתום המשחק הזה? טל ברודי או אלדו אוסולה? עם בוטרד וסילבר, חברים לחדר במלון, והמצב רוח ככל שנראה עכשיו על פניהם של שחקני מכבי תל אביב הוא טוב. משהו לא מתוכנן מתרחש מול הבמה. הצלמים מתרכזים מול וויליאם ג'ונס. משקיפי המשחק הבולגרית תקב, ויפרט לו לפי התוכנית. עכשיו ברודי ואוסולה הוזמנו אל ג'ון, או כדי לקבל הנחיות להמשך הטקס או לסיום המשחק, כל פנים שאר השחקנים וחיבוב בקליעה לסל. זהו וויליאם רנאטו ג'ונס, האיש שעשה את הכדורסל בעולם כל כך פופולרי, האיש
היום הוא נשיא הכבוד של ההתאחדות הבינלאומית בכדורסל. אצלנו ביד אליהו ב-67 בגמר מול איניס ורזה, אחר כך בגמר ב-72 מוביל ג'ירג'י או אז איניס מול יוגופלסטיקה. וההפסקה הזאת מתארכת ומתארכת. שני השופטים כבר במרכז המגרש. מנהל האיטלקי גואלקו מבקש נדמה לי להחליף כדור, משהו לא בסדר לפי דעתו עם אחד הכדורים. כל משחקי גביע אירופה ריאל מדריד הייתה 10 פעמים בגמר, 5 פעמים זכתה בגביע. אוביג'ירג'י ורזי הייתה 7 פעמים בגמר, 5 פעמים זכתה בגביע. צסקה מוסקבה 7 פעמים בגמר ו4 זכיות בגביע. אסקה ריגה 4 פעמים בגמר ו3 זכיות בגביע. וזימנטל מילאנו פעמיים בגמר ופעם אחת זכתה בגביע. עד 1970 אוביג'ירג'י בגמר כל שנה. השנה מול מכבי תל אביב. פותחת עם מנקין, גריפין, ברקוביץ', בורטרייט ושוק שחר. האיטלקים עם מייסטר, מנגין, אוסטולה, יליני ובור. המחצית השנייה, 20 הדקות האחרונות, הקובעות, הכדור אל שחר, אל גריפין. שחר, ברקוביץ'. מנקין, ריפין, שוורץ מתרומם ומנגין על הכדור החוזר. אוסטולה, כדור אל מייסטר ומנגין על הכדור החוזר. גול סיפרי איננו, אין מי שילחם על הכדורים החוזרים האלה. מייסטר, אוסטולה, הכדור של מנקין, מנקין איבד אותו עכשיו, קלט אותו שוב, אל גריפין, אל ברקוביץ', ברקוביץ' בחוץ אבל בורטרייט על הכדור החוזר. ג'ים בורטרייט מעלה את מכבי תל אביב ליתרון של 11 נקודות. יליני, שוב יליני, אוסטולה כמעט סיכי חטף את הכדור, יליני מתרומם וזה מפיר. שם מנגין על הארץ, נפל, מנקין נתקל בו אחר כך, וגם ברקוביץ' וגם מנקין עוזרים לו לקום, ותאמינו לי שההר האיטלקי הזה דינו מנגין יתושש. 2 מטרים, 4 סנטימטרים ברוחב כתפיים, כמו הר עיבל והר גריזים. שוורץ, לא טוב, עכשיו הוא צריך לחסום את יליני, והוא חסם את יליני, אבל השופטים פוסקים משום מה על עבירה. עבירה של שוורץ. כן, אני חושב שרב צריך להחליף מהר את שוורץ, ואני רואה שהוא הולך לעשות את זאת, כיוון ששוורץ אולי שומר טוב, אבל הוא לא מסוכן בהתקפה. בינתיים אני חושב שהאיטלקים יש להם רק 2 שחקנים שמסוכנים. בסך הכל זה יליני ומור זה קצת מנגין. אני חושב שהאחרים הם לא בפורמה טובה היום. יליני מדייק מקו העונשין בניסיון השני שלו, ונותר לו עוד ניסיון אחד. יוג'ו יליני.
קריטי. מנקין הרכב קצת משונה של מכבי תל אביב. בוטרייק נשמר על ידי מנגין. בוטרייק לא טוב, ועכשיו מה פוסק השופט? עבירה של מייסטר. אבל שימו לב, בוטרייק זרק לסל, מנקין ניסה, אבל אמנם מייסטר ביצע עליו עבירה. רבי הוציא את הכדור מן הצד, קריפין לברקוביץ'. סילבר חזר למגרש. מגרש איטלקית עכשיו היא מייסטר על מנקין ומנגים על פורטרייט. והעבירה של ברקוביץ', אבל הסל צריך לחשב. הסל נחשב. הסל נחשב. 15 נקודות של מיקי ברקוביץ'. דליני. והכדור של האיטלקים. מיקי עכשיו מאוד מתרומם וזה קטר. מנקין על הכדור החוזר. טוב מאוד מנקין. גריפין והוא עושה טעויות. אוסטולה ברן נגד מנקין. לא נגד, כן, אריק מנקין שניצב בדרכו של רנדי מייסטר. וההתעוררות בקהל היא משום של המגרש נכנס טל ברודי במקום גריפי, מספר 6. בעוד 17 דקות ו-12 שניות זה יכול להיות הרגע הגדול שלו. מיינסטר על קו העונשין. את הזריקה השנייה, אבל יש לו עוד ניסיון אחד. הוא הכפיא אותו בברודי כמעט. כדור עכשיו אל בוב פורס מעמדה שהוא לא מכפיא. חוסר ערנות קצת במכבי תל אביב. 6 נקודות יתרון למכבי. אני רואה את אולסי פרי מתרומם מהספסל, גמה לעזור בכדורים החוזרים. רודי שומר על אוסולה, ברקוביץ' על ילין. מייסטר. מייסטר מתושש. אני חושב שמכבי צריכה אולי לעבור לסוג שמירה אחר, והשמירה האישית כעת לא טובה, גם השחקנים נחלשו, ובכלי זה צריך להתושש ולעשות משהו אחרת. יהיה מסוכן, אחרת יהיה מסוכן. עבירה של יליני וברודי זכאי לשתי זריקות עונשין. 4 נקודות יתרון למכבי תל אביב. אולסי פרי חוזר במקום אריק מנקין, ואולסי משחק עם 4 עבירות. 16 דקות ו-13 שניות. טל ברודי נקודות ראשונות של ברוד. כדור אצל אוסטולה.
הנה זריקה. רייסר מדייק ומדייק. זה נקודות של ג'ים פורטרייט. 18 נקודות לג'ים פורטרייט במשחק הזה. 6 נקודות יתרות למכבי תל אביב, 15 דקות ו-40 שניות לסיום. עוד גדולה. שומרת מנגין, זה הכדור של, לא יכול להיות, הכדור מוכרח להיות של מכבי תל אביב. יהושע רוזין מתקן אותי, הכדור אמנם של האיטלקים. מנגין לאוסטולה, יליני, מדייק. 12 נקודות של דינו מנגין. סיפר שמר על ידי מור, מחפש את אול סיפרי. לא טוב היום אול סיפרי. ועכשיו מן הצד השני בוב מור, וזה מסוכן. ומייסטר תיקן את מור, ורק שתי נקודות למכבי, ורלף ליין מבקש פסק זמן. הסל נחשב, אין סל. אין סל. פסק זמן של מכבי תל אביב. אני חושב שמכבי תל אביב נחלשה מבחינה גופנית. האיטלקים מחפשים להיכנס להחלטה, המשחק שלהם הוא מורכז כל הזמן על קליעות בטוחות בטווח שלוש השניות, והם מנסים גם למשוך פאולים וגם לשחק משחק מבוקר. לעומת זאת, המשחק שמכבי כעת התרופף, ההגנה נחלשה והשחקנים נחלשו. אני הייתי אומר שאולי מכבי צריכה לעבור קצת לשנות שמירה, אולי לאזורים, קצת לשנות מצב שהאיטלקים יהיו מבולבלים. ג'ים פורטרייט מחזיק את מכבי בתמונה. 20 נקודות של פורטרייט. יליני, 14 דקות, 15 שניות לסיום. בוב מור, ועבירה של סילבר על מור. מנסה והכדור בפנים, לא נשריקה עבירה. שוב שתי נקודות יתרון למכבי תל אביב. לא מוכרח לעשות משהו, אני חושב שעוד סיפרי לא רוצה לעשות את הפאול הרביעי, ולכן הוא לא שומר טוב, והאיטלקים מנסים את זאת. רודי, לא תאמין, הוא חטף כדור, הציל כדור, ועכשיו פרקוביץ לא. עוד סיפרי מחזיר את הכדור לברודי. אולי זה רגע המפנה. שתי נקודות של עוד סיפרי, סוף סוף, 4 נקודות לפרי. אולי עכשיו הם מתוששים, הם מוכרחים להתושש. שתי נקודות של מייסטר. מייסטר טוב. 11 נקודות שלו, ורק 2 נקודות יתרון למכבי תל אביב. 12 דקות 46 שניות לסיום. רודי מנסה להיכנס, ועבירה של יליני. פסק זמן או החלפת שחקן. זנאטה ייכנס למשחק במקום
במקום יליני כנראה. ורודי הוא האיש שהציל את מכבי תל אביב בשוויון של האיטלקים בקפיצת התאבדות. רודיש לברודי. אולסי פרי. עוד שתי נקודות של אולסי פרי. והכדור של ברודי. יש טל ברודי. הגיע לו, האמינו לי, 6 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 12 דקות ו-6 שניות, והכדור של מכבי תל אביב. איזה כפן של ורזה. שימו לב, המסירה, וכאן עבירה, לא הכדור, הם טוענים, של האיטלקים. כן, אי אפשר לדעת, ייתכן שזה היה מצב של שני שחקנים שנפגשו, הכדור היה אצל מיקי והוא התחלק, אבל יכול להיות שזה היה יותר טוב, כיוון שאפשר היה לשרוק גם פאול נגד מיקי, ולכן טוב שלא שרקו פאול נגד מיקי במצב זה. אני חושב שמכבי חייבת להתעורר, מישהו צריך להתעורר, כיוון ש... בוטרייט, האחרים היו חלשים, הוא הכניס את זנאטה לשמור חזק את מיקי, וכנראה שהוא עשה שגיאה מאמן האיטלקי. ואני מוכרח לומר יהושע שלפי דעתי ברודי הפיח רוח חיים חדשה במכבי תל אביב, הם נראים יותר רעננים על המגרש, אם הם יזכו בעוד כדור אחד, זה מתחיל להיות משמעותי. 11 דקות, 55 שניות לסיום, ומיקי עכשיו נחה בכדור הזה. ולא שורקים עבירה, ושוב מיקי, ועכשיו עבירה של מנגין, לא של זנאטה, שצריך לשמור את ברקוביץ'. ואני רואה שהרועצי מתכוון להיכנס, את מי הוא יחליף, את מיקי שעייף. האם זה חילוף נבון, יהושע? אני לא הייתי עושה את החילוף הזה, מיקי בתנופה, הקבוצה התחילה בתנופה, אבל יכול להיות שגם מוטי יכול לעזור לתנופה של הקבוצה, נראה תקף אחרי כמה דקות. עבירה של בוטרייט. טרנר שורק עבירה של בוטרייט. עבירה שנייה של ג'ים בוטרייט. שמכבי שומרים אזורית והרועצי וברודי קדימה ואחר כך שלושת הגבוהים מאחור, אמנם אולי שמעו להצלחה ועברו לשמירה אזורית שתאפשר להם לצאת להשקפות מפרצות. פורס עכשיו זורק וזה בפנים. 14 נקודות של פורס. ואמנם מכבי עברו לשמירה אזורית שינה ולפנים כשאולסי פרי במצב שהוא סוגר פרנית ככה שהוא גם לא יעשה את קליאת הפאול, ויחד עם זאת הוא יכל לקחת כדורי אפוזים מהקרש. כדור של האיטלקים. אוטרי דיבט את הכדור שם. מייסטר מחפש, הרועצי מקבל חזרה את הכדור והוא מוכרח. יש, מוטי הרועצי. 57, 51, 10 דקות, 36 שניות, כמעט הרואה את תפתח עוד כדור. ועכשיו עבירה של הרוב. עבירה שלישית של הרואה. אני חושב שזה יהיה לטובתנו שזנאטה נמצא בתוך המגרש, אבל יש לי רושם שהמאמן האיטלקי עומד להחליף אותו, וזה אולי לא יהיה טוב. אזורית שמכבי תל אביב מצליחה בינתיים. זנאטה מנגים והכדור נחטף. איפה פרי? כדור של מכבי תל אביב. ברודי ממהר, לא צריך למהר יותר מדי. ברודי
מנסים להכניס את הכדור פנימה לפרי. עכשיו ברודי, גם האיטלקים נדמה לי, לא, האיטלקים שומרים עדיין אישית. עכשיו אולסי פרי, עבירה נגד סילבר, עבירה נגד סילבר, ופסק זמן, לא, החלפת שחקן אצל האיטלקים. ביסון ייכנס ומייסטר יצא. יש עוד הרבה זמן, 9:57, 6 נקודות יתרון למכבי תל אביב. לקפטן של מכבי תל אביב, אולי ברקוביץ' נח מספיק על הספסל והוא יכול לחזור למגרש. ניסון אוסטולה גנת המנגין חופשי מתחת הסל וזה בפנים. 16 נקודות של דינו מנגין. ברודי מתרומם ובפנים. ברודי מדייק בשש נקודות של מכבי תל אביב. אור זנת אוסטולה זנת ורחוק מאוד וזה נכנס. מרינו זנת שתי הנקודות הראשונות שלו במשחק. אוסי פרי הווסי צריך היה לזרוק לפרי. עבירה של מור, לא, של ביסון. עבירה של ביסון. ואני רואה ששוורץ חוזר במקום סילבר. שוב שוורץ חוזר במקום סילבר, רעייף. 4 נקודות יתרון למכבי תל אביב, שתי זריקות עונשין של אולסי פרי. פרי מדייק, נותר לו עוד ניסיון אחד. 55, 8 דקות 54 שניות. 8 נקודות של אולסי פרי. נתה לביטון לאוסטולה. בואו ננסה איזה ביטון. 16 נקודות של בוב מור. 61-57. שומרים עכשיו טוב ומכבי מתקשה מול ההגנה הזאת. ספוטרייט לא טוב ושוקי שוורץ נחסם והכדור של האיטלקים צריך היה מיד להמשיך אותו. עכשיו כדור של אוסטולה למנגים לבור סופו אותה עמדה ושוב זה בפנים. 15 נקודות של בור ורק 2 נקודות יתרון למכבי תל אביב. אל ברודי חדור של האיטלקים. מור שוויון הראשון של האיטלקים במשחק. 61-61. אני חושב שמכבי צריכה לשנות חזרה את השמירה. מישהו מוכרח לקחת אישית מוחצת את מור, הוא היחידי שיכול לעשות לעשות לתם, ולכן משהו צריך להשתנות כעת מכבי. רואה סי, אולסי פרי
לכן לזרוק. השמירה האיטלקית מנטרלת את השחקנים של מכבי. אולסי פרי עכשיו פיסים. 10 נקודות של מכבי מהם, של אולסי פרי מהם 8 במחצית השנייה. אוסטולה עכשיו. פיסטון מתרומם בחוץ אולסי פרי וברודי. והעבירה של זנאטה. עבירה רביעית של זנאטה. 6 דקות 45 שניות. בנקודות יתרון למכבי תל אביב. פרי. עכשיו אוסטולה ממהר. רואיתי לשוורץ, שוורץ לברודי, ברודי גם קל וגם עבירה, והוא יזרוק גם העונשין, עבירה חמישית של זנאטה. אמרתי קודם שברודי הפיח רוח חיים והוא עוד לא עשה טעות אחת על המגרש. כן, ברודי עכשיו בינתיים אנחנו רואים שמנהיגים נפגע ברגלו. מניגין יכול להיות שעושה תרגיל, הוא רוצה לנוח, אבל ברודי באמת בסיוע היום, הוא נותן את הדקות האלו שהוא משחק, הוא מצא את כל היכולת שיש פה. מה שחשוב כעת זה העיקר לשמור את מור, הוא עייף, ואם ילחצו עליו, אני חושב שזו תהיה התרופה של נוכל לעשות את הניצחון לנו. מטולה, מקריית שמונה, סטודנטים מרומניה, מכל מקום שאפשר הם הגיעו לראות את הרגעים האלה. וברודי לא מחטיא. עכשיו 5 נקודות יתרון למכבי תל אביב. יליני. מנגין. אוסטולה. ביסטון מתחת לסל, החטיא, והכדור של מכבי תל אביב שוב ברודי. אולסי פרי. יופי מאוד לשוור בעבירה של מנגיד. גם צריך היה להיות בפנים, אבל חבל שלא היה. אבל שימו לב איך אולסי פרי ראה את שוור. שוור התרומם. מנגיד לפי דעתי לא עשה לו עבירה, אבל השופטים שרקו, וגם הפעם נקבל את ההחלטה שלהם. שוקי שוור על קו העונשין. שחקן נבחרת הנוער, שחקן נבחרת ישראל ושחקן מכבי תל אביב. שישים ושמונה, 61, שוב מכבי תל אביב עלתה ליתרון של 7 נקודות, 5 דקות 48 שניות לסיום. מנגין מנסה ואולסי פרי שם אומר לו לא. ברודי מן העבר השני. זה הזמן שאולי אפשר יהיה למוטט את האיטלקי. נדמה לי שזה היה משהו בלתי רגיל מה שעשה טל ברודי. אני חושב שמגיע לו, הוא הביא את התנופה מחדש, וגם אולסי קצת התאושש בהתקפה, ועצם העובדה שעברנו לשמירה אזורית נתן לנו אפשרות להחזיק אותנו במשחק, ולכן זאת הזדמנות שמכבי תוכל גם לעשות משהו ולנצח. של ברודי. בפסק זמן של המאמן האיטלקי, 7 נקודות יתרון למכבי תל אביב, 5 דקות ו-17 שניות מן הגביע, מגביע אירופה.
קליני. ביטון. עכשיו ביטון מתחת לסל והוא לא מחטיא. ביטון קלה 8 נקודות עד עכשיו. לב הרזן. 4 דקות 45 שניות. ברודי. כדור אצל בורטרייט. כדור נחטף עכשיו. התקפה מתפרצת של האיטלקים. ויליני מדייק. 3 נקודות יתרון בלבד למכבי תל אביב. הכדור של האיטלקים. הכדור של האיטלקים. 3 דקות 56 שניות. עוד גדולה. יליני מנסה וזה בפנים. יליני תושש בדקות האלה ורק נקודה יתרון למכבי תל אביב. עכשיו שומעים יותר ויותר את הצעקות פורס אמרזה. שבר, בורטרייט. וזה בפנים ג'ים בורטרייט. 22 נקודות של בורטרייט. הכדור... ברודי טוענים השופטים. בן סילבר חוזר למגרש במקום שבר. שלוש נקודות יתרון ושוב פסק זמן. לכן מכבי שמרו בעיקר ארבע אזורית ואחד אישי, כששוקי שוורץ שמר את מורס וזה הצליח, אבל מצד שני ההתקפה של מכבי יותר חלשה, ואז כעת מנסה להכניס את סילבר לחזק את ההתקפה. לחזק את ההתקפה שנותרו 3 דקות ו-18 שניות. הכדור של האיטלקים. יליני מן הצד. עכשיו אני רואה שמיקי מתכונן להיכנס לשלוש הדקות המכריעות האלה. יליני עוד גדולה. מנגין ניסון. מנגין פרי. יש אולסי פרי. 12 נקודות של פרי ו3 נקודות יתרון למכבי תל אביב. והרועצי מתרגז על ביטון. ברקוביץ' מתכונן להיכנס למשחק במקום הרועצי. 2 דקות, 36 שניות לסיום. זריקות עונשין של איוון ביטון, הוא בדרך כלל מדייק בזריקות האלה. מה רוצה השופט? טרנר רצה משהו,
הוא שרק לעבירה, עבירה של פורטרייט. עבירה של פורטרייט, עבירה שלישית של פורטרייט. כנראה על מנגים תוך כדי ניסיון לקטוף את הכדור החוזר. מנגים הסתיא היום הרבה הרבה זריקות עונשין. השעון עדיין לא זז, 2:36. נקודה אחת של דינו מנגים. ברודי לברקוביץ' כמעט, ברודי הצליח להציל את הכדור כשהשמירה של האיטלקים עכשיו אישית לוחצת. כדור אל פרי. דיבר לבורטרייט. בורטרייט נקדם קצת. פרי מתרומם בחוץ, כדור של האיטלקים, מנגים לביסון, ביסון חופשי בחוץ, ברודי בורטרייט מנסה בפנים. 24 נקודות של בורטרייט, דקה 52, 3 נקודות יתרון למכבי תל אביב. אוסולה נגיד, וביסון היה חופשי, סילבר לא שם לב. 11 נקודות של ביסון. איזה קרב דרמטי, איזה קרב דרמטי כאן באולם פיוניר. בורטרייט עוד 2 נקודות של ג'ים בורטרייט. 3 נקודות יתרון למכבי תל אביב. השופטים שרקו לעבירה של סילבר. דקה ו-16 שניות למכבי תל אביב, יתרון של 3 נקודות. עד עכשיו השופטים לא הקפידו על קביעות עונשין, עכשיו הם מקפידים על כל דבר, ואני מקווה שזה לא יהיה באוכרינו. על קו העונשין. 21 נקודות במשחק הזה כשמכבי השקיע את כל נשמתה לעצור אותו. נקודה אחת יתרון למכבי תל אביב. איזה לחץ פסיכולוגי מופעל עליהם עכשיו כשאסור לטעות. בורטרייט, ג'יפו הם קוראים לו. 94 שניות מהכתוב של מנגין, וזה בפנים, זה היה ביסון. עכשיו אישית לוחצת על כל המגרש. 39-38 שניות. 10 של אוסולה, נקודה אחת יתרון למכבי תל אביב, כדור מן הצד. 34 שניות ונקודת יתרון. ברודי, מה אנחנו משתדלים שלא לצאת מן הכלים? ברקוביץ' וברודי. לא חושב שזה מחוקם, לא יהיה אחר כך זמן לתקן את המעוות הזה. 12 שניות. סילבר, הוא מתרומם את זה בחוץ, הכדור החוזר של סילבר. וצעדים נגד סילבר. 12, 7 שניות לסיום. נקודה למכבי תל אביב. דייוויד טרנר שרק צעדים לסילבר.
גדולה. אולסי פרי נלחם. הכדור של מכבי תל אביב. שנייה לסיום. 78, 77. שנייה אחת לסיום. אני לא מאמין. אני לא מאמין. שנייה אחת לסיום. כדור מן הצד. מכבי תל אביב כבר על המגרש עם הספסל. הסגנים והסדרנים מזיזים את שחקני מכבי תל אביב למקום. כל חברי ההנהלה שם שעשו את כל הדרך ולא האמינו, והכדור אל סילבר בשריקת הסיום. גביע אירופה לתל אביב, גביע אירופה של מכבי תל אביב. 78-77 הם הובילו לאורך כל המשחק, לאורך כל הדרך. הם לא הניחו למרזת, והגביע שלהם והחיבוקים והנשיקות והכל מגיע להם. מי האמין? כולנו רצינו, אבל מי האמין? זאת התוצאה. 78, ושימו לב לברודי, האיש שבא מאמריקה ממיטת אביו החולה כדי לקחת כאן את הגביע. ובקבוקי השמפניה נפתחים שוב. 4,000 אוהדי מכבי תל אביב במגרש יוצאים מכליהם, חלקם כבר על המגרש. הסדרנים מנסים להשתית סדר, זה ייקח להם זמן. מכבי, זאת הקריאה שצועקים כאן עכשיו 3,000 איש בפעם הראשונה בגמר, והגביע של מכבי תל אביב. אולסי פרי מתחבק, תראו את השמחה הזאת. פרי שקלה 12 נקודות והשמפניה אתם רואים את המגרש מלא באוהדים, והחגיגה שתהיה הלילה במלון יוגוסלביה. היוגוסלבים לא ראו כזה דבר גם כאשר הם זכו באליפות העולם בלובליאנה. וברודי על הידיים, ומי אם לא ברודי על הידיים. זה רגע גדול בשבילך. כן, זה רגע גדול בשבילנו, רגע גדול למכבי תל אביב, רגע גדול למדינת ישראל. מכבי תל אביב עשתה זאת בקושי, אבל היא עשתה, והיה מגיע לה, היא הייתה יותר טובה מהאיטלקים, ולכן היא עשתה זאת בצדק ולא בחובה. וכל הכבוד למכבי תל אביב, כל הכבוד לכל מי שנתן ידו לזכייה הזו. על הארץ אני רואה כנראה את אחד האוהדים שכבר התעלם, והחיבוקים והנשיקות נמשכים. אנחנו ננסה להגיע למטה יותר מאוחר. עכשיו שם לוק פחות מתחבק שם עם פרי, ומישהו סובל מאוד, אבל הוא היה מוכן לסבול את כל הסבל הזה כדי לראות את הרגע הזה. והקבוצות מסתדרות עכשיו על המגרש כדי לקבל את גביע אירופה. ועוד עולם מברך בספורטיביות את אולסי פרי, גם מייסר יפה, ספורטאי דעת להפסיד בכבוד. תמיד דרשנו זאת מעצמנו, הפעם אנחנו רואים שגם אפשר לקיים זאת, ואיניס או בלג'יר ג'יברזה מקיים את זאת. היום מכבי תל אביב לאורך כל הדרך הייתה יותר טובה מאימו בלג'יר ג'יברזה. נקודה אחת, 78-77. פתחה מכבי תל אביב את מוביל ג'ירג'י את ברזה 68-67. 10 נקודות בדיוק יותר היו למכבי תל אביב היום על המגרש, גם לברזה 10 נקודות יותר. מגרם עצבני, מתוח, זוהר, אבל מכבי תל אביב לא הרפתה מן הרסם ולא אפשרה לברזה להוליך אפילו שנייה אחת. ובתכונה עומדת אתם רואים את השמחה, והיא מדברת בעד עצמה.
חיבוק של שוורץ וברודי. והשירה עולה כאן, הגביע הוא שלנו, של מכבי תל אביב, וגם אתם בבית לבטח שרים את השירה הזאת. וגם הלילה תהיה קבלת פנים נלהבת בתל אביב, לא לשחקנים כי הם יגיעו רק במוצאי שבת, אבל ביניכם לבין עצמכם, כמו אז בלילה ההוא בברדון, הרחובות יבלעו אדם. הנה הם עומדים חבורה של שחקנים ותלבושת כולה. התזמורת מריעה תרועה, בינתיים החיבוק של שבלוק ואוסי פרי. תראו אותם, מספר 5 שוורץ, 14 אייל יפה, 12 סילבר, 11 וברודי עולה לקבל את ויה אירופה לקבוצות אלופות בידי המזכיר הכללי של ההתאחדות הבינלאומית בורן סטנקוביץ', לידו ויליאם ג'ון, והנה הוא דל ברודי עם הגביע. ואם יש מישהו שמגיע לו, זה דל ברודי, האיש שלפני 10 שנים הציב אותנו על המפה האירופית, והוא מניף את הגביע ויה אירופה לאלופות. בלילה ביד אליהו מול סינודיני השנה, והלך ונמשך מול צסקה סטרויופקה בבלגיה, מספיז בתל אביב, ריאל מדריד בתל אביב, וזה נגמר כאן, גבירותיי ורבותיי, באולם פיוניר בבלגרד, שכולם עצים לחבק ולנשק את הגביע ולגעת בגביע הקטן הזה יחסית, שבשבילו הם עמלו כל כך הרבה שנים, כל אחד ואחד מהם. ועכשיו הגביע כרגיל מופרד מן הבסיס שלו, הוא מעולם לא הצליח להחזיק מעמד בשום טקס מר גביע, ובוודאי ימלאו אותו שמפניה. השידור של אירופה יסתיים בעוד כשתי דקות, אבל אל תדאגו, כאשר יסתיים השידור הזה שתיים או שלוש דקות אחר כך, אנחנו נחזור אליכם מן המגרש. אירופה, 10 התחנות שראו היום את מכבי תל אביב זוכה בגביע אירופה, אין להם יותר מה לומר. מה יש לומר לשדר הספרדי עכשיו, שחשב שמוביל ג'ירג'י עשה תרגילים כדי למצוא את מכבי תל אביב בגמר ולא את ריאל? הנה, היא מצאה את מכבי תל אביב, ועכשיו הקפת הניצחון. זכרו את הרגע הזה, בעוד הרבה שנים תוכלו לספר לנכדים שלכם שאתם ראיתם את זה.